אני שואב אבק רובוטי, שהוא לא רק שואב, הוא גם שוטף. אני רוצה להגיד לכם את הדברים הטובים, את הדברים הרעים למי שרוצה לקנות. השואב אבק כזה, בעצם באמת שואב את האבק, אבל יש פינות שעדיין תצטרכו לנקות. וזה האמת היא לא כזה נוראי, כי את יכולה פשוט להעביר שם עגבון. בנוגע לשטיפה שלו, השטיפה שלו משאירה את הרצפה קצת דביקה. מה שזה אומר שהוא שוטף, סבבה, הוא שוטף סבבה. אני צריכה פשוט להעביר סמרטוט אחרי. Um, הוא לא שוטף טוב, הוא לא מה שהוא עושה פלאים, הוא הרבה צריך להיטען, הוא הרבה מתעייף. Um, מה שכן, את, כאילו בעיניי זה עוזר מאוד, כי נגיד אני אחרי עבודה והוא בינתיים שוטף לי קצת, הבית, קצת שואף את האבק, ואז פתאום שאני קצת אחרי שנחתי, אני רק מעבירה סמרטוט וזהו, והבית שלי נקי. ממשתגעת כשיש שערות, זה כאילו באמת הוא שואב הכל, שערות, חתיכות פלסטיק, כל דבר שיש על הרצפה הוא ישאב, אז גם אבק, כל דבר כאילו, ואני יכולה שזה מועיל, כן. אם זה שווה את הכסף לטווח הארוך אני רואה שכן, כאילו אני אשתמש בו, אז למה לא? וכדאי לכם לקנות, כן, אני לגמרי ממליצה. Um, יש כמה תקלות, זה שהוא ניתן כל כל דקה, כאילו באמת הוא מתעף מהר, זה, זה דברים שממש מבאסים. Um, אולי זה רק ההתחלה, זה מה שגם אחותי אמרה לי שהרובוט שלה עשה בהתחלה. אני מקווה שזה יהיה אחרת, ובאמת, אני אישית חושבת באמת אם אתם עצלנים ויש לכם הרבה הרבה מה לעשות, ואתם לא כל היום בבית, ויש לכם עבודה, וגם במיוחד אנשים עם ילדים, אז אני חושבת שכאילו תרימו את הדברים מהרצפה, תעבירו את השואב הזה, הוא יעבוד לכם בבית, יחזור למתן שלו בשקט, את לא צריכה גם לדאוג לזה, הוא יודע לחזור, רק את צריכה לפנות לו מקום למתן, ו... וזהו, והוא יעשה לך הכל לבד, רק תפעילי אותו, תוסעים ממים הכל, ופשוט תרוקני את האבק בסוף, וזהו, זה כאילו, הוא עושה לך חצי ניקיון, אז זה ממש מסייע.